שלום לכולם, קוראים לי עדן וזה בעלי מאורו, ואנחנו נמצאים בצימר. אהבה גלילית באמירים. כן, לחגוג את היום הולדת שלי. אז אנחנו רוצים להראות לכם קצת, וממש טיפה מהימים המדהימים שעברו לנו פה, עם הרוח המשוגע, וממליצים בחום לבוא להתארח פה. בואו תראו קצת ממה שאנחנו חווים. אז אנחנו כרגע נמצאים במרפסת שלנו, תראו את הנוף המטורף שיש לנו פה. יש פה שקט, יש פה ים שקט למי שצריך, מדהים, נופים עוצרי נשימה. ממש ממש כיף כאן, אפשר גם בלילה לבוא להתארח, להיכנס לג'קוזי המהמם שלנו. תראו איזה מים. מדהים. יש פה נדנדה למי שפחות מתחבר לג'קוזי ורוצה פשוט לנוח, מסביב למרפסת. ועוד משהו מדהים שאפשר לנו המארח המשגע שלנו נוחם, זה להביא לנו את ויצמן, הכלב שלנו. שלום ויצמן. שזה משהו כיף שמסיר דאגה מהלב, ותראו את הבריכה המטורפת הזו. בריכה אישית רק שלכם, של מי שמתארח פה בצימר. אז באמת אין על הצימר הזה, ממליצים בחום ענק.